אתה נכון לראות. אז מהפעם הראשונה שאני באינטל, זה וואו. אני רוצה להתחיל. כולם אבל שומעים? הרמקול עובד כי אני לא הדלקתי, זה הכל. חבר'ה, טכנופוב זה פה. הרמקול עובד, נכון? כן. זהו, יופי. אז אני אתחיל מתמונה מלפני 25 שנים. שנת 93-26. הייתי בשנה ראשונה שלי בתור רב בקיבוץ סעד בנגב. ואנחנו משפחה, ארבעה ילדים, אני השלישי, אחריי במרחק של 8 שנים אח צעיר, ואני חושב שזה היה טלפון מאימא שלי שאומרת לי, אנחנו צריכים לדבר. ואז אני עולה לירושלים ויושב עם אימא, לא עם אבא, יושב עם אימא, והיא אומרת לי שאחי הצעיר, עמיחי, שהיה אז בן 24-5, סיפר לה שהוא הומוסקסואל. אני הייתי רב בשנה הראשונה לרבנות שלי. אני זוכר את עצמי שומע את זה כאילו מישהו דחף לך איזה בלוק בפרצוף. אני חושב שאפילו לא הגבתי, אבל נסעתי הביתה, חזרה לנגב, ונעלתי את זה בנצירה עמוקה בפנים, בגלל שאין דבר כזה. בטח לא אח שלי, בטח לא במשפחה שלי. הכחשתי לגמרי. פשוט זה כאילו לא היה. אבא שלי, אני חושב, נהג כמוני. יש פה אחיין שלי שיכול לשאול את אבא שלו, שזה אחי הגדול, מה הוא עשה. לא זוכר. אני הייתי מספיק רחוק, גרתי רחוק, רחוק מהעין, רחוק מהלב. וסגרתי את זה, זה לא היה. אמא שלי לא הסכימה לוותר. היום יודעת לספר לי שהמון המון ימים ולילות עברו עליה בבכי. המחשבה הראשונה שהייתה לה לפני 25 שנה, הבן המתוק הזה שלה, בן הזקונים שלה, עמיחי, הולך לחצות את החיים שלו בלי להקים משפחה, בלי ללדת ילדים. זו הייתה המחשבה הראשונה שלה. המחשבה השנייה הייתה, מה תהיה סביבת החיים שלו? אחר כך היא נעמדה, לקח לה זמן, והיא אמרה, אני לעולם לא אעזוב אותו איפה שהוא. והיא התחילה להילחם בימים שעוד אף אחד לא ידע לקרוא לכלום בשמות. בטח לא בקהילה הדתית, בטח לא בבתי כנסת, בטח לא במרחב של עולם של לימוד תורה. פשוט נעמדה עם פנים גלויות, עם שם, ואומרת, אני שומרת על הבן שלי. הוא עזב את הארץ. הוא לא מצא את עצמו כאן בישראל. עבר לניו יורק. הלך ללמוד רבנות. היום הוא רב יש לו קהילה גדולה. לא אורתודוקסית, לא קונסרבטיבית, אפילו לא רפורמית. משהו משלו. פתוח, בלי גבולות. והילד הזה, האיש הזה, שחגג עכשיו 50, הוא חלק מהמשפחה, חלק אורגני מהמשפחה. הילדים שלי גדלו איתו כדוד לכל דבר. הוא תרם את הזרע שלו לשתי נשים לסביות בניו יורק, שתי נשים יהודיות, ויש לו 3 ילדים. והילדים האלה נמצאים על המקרר של אמא שלי יחד עם כל הנכדים. עברנו דרך כל כך ארוכה, חצי יובל של משפחה.
כשהיום אני עומד פה לפניכם, אני שליח שלו, אני שליח של אמא שלי, אני שליח של חברה חסומה מאוד, מבוהלת מאוד, מבולבלת מאוד, נבוכה מאוד. התורה עומדת כאן לידי, והתורה אומרת משכב זכר זה תועבה. ככה באותיות פשוטות. ואח שלי עומד כאן לידי, ואומר שלא יידח ממנו נידח. אל תזרוק את אח שלך. ואתה מחזיק את התורה ואת האח שלך, שתי ידיים, ואתה מנסה לפלס דרך. זה הסיפור שלנו. מי שלא מבין את הקונפליקט הזה, לא מבין את הכאב שלופת אותנו, את הנבוכים בתוך החברה הדתית. צריך לומר את זה פשוט פשוט. אנחנו נבוכים. כי יש בנו איזשהו עומק נורא פשוט. לא מתוחכם, לא פילוסופי, לא איזה השגות גבוהות מדי. נורא נורא פשוט. בחרנו לחיות עם התורה. אפשר לשפוט אותנו על זה שאנחנו פרימיטיביים. אפשר להגיד לנו שאנחנו מגוחכים. אפשר להגיד כל מיני דברים, זה לא מעניין. למה? ככה. אתם יודעים שככה זו תשובה די טובה. שפסוק נהדר, אשרי העם, שככה לא. ככה. בחרנו, הציבור הדתי, בחר לחיות עם התורה כאן, מחזיקים אותה ביד, יותר נכון, אולי היא מחזיקה אותנו ביד. בחרנו להיות אנשי משפחה וחברה וקהילה ובני אדם שמסתכלים לחיים בעיניים ולא מוכנים לדחוף אנשים לארונות. היום אני מוכן להגיד בפה מלא, חיים בתוך ארון שווה מוות. ככה פשוט. במהלך ה-25 שנים ראיתי מאות, גם בנים, גם בנות, שיצאו מארונות או שפחדו לצאת מארונות. ראיתי מאות בני משפחה שיצאו מארון או שנשארו בארון. יש מושג כזה הורים בארון. יש מושג כזה אחים בארון. פשוט מפחדים מה לעשות עם הדבר הזה בבית כנסת שלי, מה לעשות בקהילה שלי, ביישוב שלי, בסביבה שלי, פחד פחדים. וראיתי אנשים על סף של חיים ומוות. לא צריך להיות איש סטטיסטיקה בשביל להגיד את הדבר הזה, שהחיים האלה בתוך ארון הם חונקים ומביאים אדם עד הקצה. ישבתי פעם אחת, ובזה אני אסיים את מונולוג הפתיחה שלי, ישבתי פעם אחת בתוכנית של אחד הערוצים שעשו דיון על הומוסקסואלים בחברה הדתית. אז לא אמרו להט"ב עוד, זה עוד לא המציאו את המילה להט"ב. אני אגיד על זה גם איזה מילה. העיתונאית הייתה גל גבאי, שלושה רבנים, הרב שמואל אליהו, הרב מנחם פרומן ובני לאו. הרב פרומן זיכרונו לברכה. והרב פרומן היה איש עם תפיסה רוחנית נורא נורא גבוהה. הוא תפס את העולם במבט של קבלה, במבט של סוד, של מסתורים, עם המון רומנטיקה יפה, גבוהה. והוא דיבר על הכאב של השבר בעולם כשאדם חי איש עם איש או אישה עם אישה ולא איש ואישה כאיזה הרמוניה, כשלמות של העולם, של זוג, של הדבקות של זכר ונקבה, איש ואישה. והמראיינת שואלת אותו, יבוא אליך אבא וישאל אותך, תגיד, הבן שלי אמר לי שהוא עם נטיות לבני מינו. מה אתה מדריך אותו, את האיש שבא להתייעץ איתך? והרב פרומן מהגובה הרוחני שלו אומר, אני בוכה איתו, ואני מתאבל איתו, ואני יושב איתו שבעה. אז המראיינת, שהיא לא באה מתוך המגזר הדתי, אומרת, אתה יושב איתו שבעה? מה זה מת? זה אבלות? והרב פרומן כך אומר, כן, זה כמו מוות. ושם אני התפרצתי.
ואמרתי, הרב פרומן, שיקר לי כל כך, בשנייה זאת אתה רצחת בן אדם, שנייה זאת. יושב מישהו בבית וצופה בתוכנית, ושומע שהרב אומר לאבא שהוא יושב איתו שיבה. יושב המישהו הזה ואומר, אם אני עכשיו יוצא מהארון, אני הרסתי את החיים של אבא שלי, הוא יקבר. אולי עדיף פשוט למות, ושהוא באמת יישב שיבה כמו שצריך. והבחור הזה הולך ומתאבד. נגמרה תוכנית דקה אחרה, ממש, זה נגמר, זה התפוצץ. יוצא מהמצלמה, כן, יש צוות צילום, יוצא מהמצלמה בחור, ככה, יוצא, ניגש אל הרב פרומן, ואומר לו, זה אני. אם הייתי שומע אותך לפני שנתיים, לא הייתי פה. מזל שלא שמעתי אותך. הרב פרומן לקח את זה נורא נורא קשה. אמרה לי אלמנתו, הדסה פרומן, לפני אולי שנה פגשתי אותה. אומרת לי, הוא חזר הביתה, כל כך מטולטל, חיפש את הכתובת של הצלם הזה. זה קשר לבקש ממנו סליחה. היא אומרת, זה שינה את עולמו. הוא פתאום ירד מהשמיים, מהמושגים הפנטסטיים, הרוחניים, הגבוהים, של העולם השלם, העולם הסטרילי, העולם המושלם של הבריאה. הוא פתאום ירד כאן, לתוך האולפן, אל החוויה, אל המפגש של איש שבור, איש שאומר, ככה אלוהים ברא אותי. מה אתה רוצה ממני? אתה רוצה אותי מתאבד או רוצה אותי חי? הרב פרומן אומר, אני רוצה אותך חי. אני חושב שהציבור הדתי צריך לרדת מהשמיים לארץ. הציבור הדתי צריך לייצר תנועה פנימית. לא לוותר על התורה, אבל לא לוותר על הידיים, על העיניים, על הנפשות, על הלבבות הפועמים של כל מי שחי מסביבנו. צריך להגיד את זה בצורה נורא נורא פשוטה. כמעט כל מי שפגשתי, שיצא מהארון, בנים או בנות, ב-25 השנים האחרונות, המאות שפגשתי, לא פגשתי אחד או אחת שעשו את זה בבחירה חופשית. הם נולדו לתוך הנטייה הזאת. הם נולדו לתוך מציאות של אדם, גבר שרוצה לחיות עם גבר, ואישה שרוצה לחיות עם אישה. נטייה מינית, נטייה נפשית, נטייה נשמתית, תקראו לזה איך שאתם רוצים, אבל זאת בריאה שהבורא ברא. ומתוך הדבר הזה, התפקיד שלי, ואני כל כך מתפלל שזה יהיה תפקיד של כל מי שמאמין בתורה, זה לייצר תנועה של לפתוח את כל הארונות, ולהגיד לאנשים האלה, ובחרת בחיים. עד כאן המונולוג של הפתיחה. הנה, כבר יש אצבע.